שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל, אנחנו מדברים היום על מסירות רכבים חשמליים, בעיקר בסין, הרבה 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 עצה מכל המינים ומכל הצבעים. נתחיל עם ניו ברשותכם, ניו, חברה מגניבה, 8,000 רכבים רק בפברואר, 15,000 רכבים באפריל, אוקיי, אז עלייה טובה, והם רואים באמת את עצמם מתחרים לטסלה מודל Y בדיזיין שלהם. זה הייתי אומר חברה לצערי מקרטעת, אוקיי, ממש מקרטעת, לא נכנסה לשפונג, יש להם אחלה CEO, ממש CEO ממש טוב יש להם, אבל לצערנו הרב הם עם כל הניסיון שלהם לייצר מכוניות, הם עדיין מה שנקרא לא טייק אוף, הרוב בסין אבל גם מחוץ לעולם, הם נסחרים בבורסה הסינית, כמו שאמרנו, מתחרים לטסלה מודל Y, טסלה מודל 3, כמובן בכל מיני סגמנטים, וזהו זה. אקספנג, 9,393 כלי רכב באפריל, הם זולים, זה באמת מדהים, למה הם לא ממש מתפוצצים במחירות, מאוד דומים לטסלה, יש להם גם אוטונומיה, יש להם הרבה סגמנטים של אוטונומיה מאוד מאוד מושפעת מטסלה. יש להם גם מנכ"ל ממש ממש טוב. פשוט מתקשים למכור. פשוט, אני יודע שבישראל הם מתחילים להיות פופולריים. לפי מה שאני ראיתי, הם פופולריים ב-12 מדינות. יש להם השקעה גדולה מוולסווגן, VW, שנתן להם המון המון כסף. הם היו על סף שיטת רגל, אז מצבם הרבה יותר טוב לעומת השנה שעברה שכמעט פשטו רגל, ויש להם הרבה טכנולוגיה, כמו שאתם רואים, הרבה אוטונומיה, מה שנקרא, כמו פול סלף דרייב, בערים, בהייווייז ובכל מיני מקומות. באמת, זיקר זה רכב מאוד מאוד מעניין. יש לי הרגשה שהוא יעשה הרבה הרבה חייל בארץ. אוקיי, הרבה הרבה חייל בארץ הוא יעשה. אני קורא שהוא מגיע, again, טכנולוגיה ומנכ"ל. מנכ"ל שהוא מה שנקרא driving the technology, ותמיכה מאוד מאוד גדולה מפולצווגן, שאותה באופן כללי אני לא סובל בגלל כל מיני דברים, אבל יש להם את התמיכה הכספית הזאת, והם עכשיו יכולים להתרכז בטכנולוגיה ושיפור הרכב שלהם, אבל עדיין המחירות שלהם לא מה שהייתי מצפה שהם יהיו, ואני עוקב אחריהם כבר כמה וכמה חודשים, אז נקווה בשבילהם שהם יצליחו מה שנקרא to take off. אוקיי, אז זה אקספנד. זיקר, אתם מכירים את זיקר גם מישראל, היה להם חודש מצוין באפריל, וגם באוסטרליה, וגם בעוד כמה מדינות, והם כמובן עם הקוגלמרט של וולבו ופולסטאר, יש להם את הרכב 001, קצת יותר מ-16,000 מסירות בחודש אחד, אוקיי, שזה 110% יותר משנה שעברה, אוקיי? הזיקר באמת נכנסה לארץ בסופה, והם לא רק בסין, כמו שאתם יודעים, הם בכל מיני מקומות כמו שציינו. אני מאמין שזיקר, האם היא תהיה כמו BYD, I don't know, הכל תלוי בתמחור והכל תלוי איך הקהל יקבל אותה, ויש לה גם מספר של כמה וכמה דגמים, אז לזיקר יש, הייתי אומר, עתיד טוב, בעיקר באוסטרליה ובמזרח הרחוק, כמובן בסין, ששם מתמקדות רוב המחירות של חברת זיקר. הבאה בתור היא מאוד מעניינת, אוקיי? לי אוטו. שמעתם על לי אוטו? אני קראתי עליה מדי פעם פה ושם. לי אוטו, ירידה של 11% במרץ, אוקיי? ללי אוטו, תכף אנחנו נגיע אליה, תכף תראו אותה. ירידה של 11% במרץ, יש להם דגם אחד, that's it. מה שאתם רואים, this is what it is, דגם אחד. 30% העלייה מהשנה שעברה, זה טוב. פלאגין, יש להם גם וריאציה של פלאגין הייבריד. ורק בסין השנה הם מכרו 106,000, אוקיי? 106,000, זה 36% מאפריל שנה שעברה לאפריל הזה, למרות כמו שאמרנו, הייתה להם ירידה במרץ. באפריל לבד, 27,000, 106,000, כמו שאמרנו, מתחילת השנה. תכף נעבור ל-BYD, וכמובן נסיים בשיאומי, שאני עשיתי עליה כמה וכמה סרטונים, אבל לי אוטו לא ידוע לי אם הגיע לארץ, אני לא חושב, תקנו אותי מניטיון, אני לא חושב. וכמובן, מלכת הרכבים החשמליים בישראל, שזה היא BYD, 315,000 בעולם, תכף אתם תראו אותה, 315,000 מסירות ברחבי העולם.
מתחילת השנה. עכשיו, הייתה לה ירידה עצומה, לא קטנה, עצומה בחשמליות, והמגמה התהפכה לגמרי, תכף אתן לכם את המספרים, אני לא מופתע, אבל המגמה התהפכה בין החשמליות לעומת הפלאגין הייבריד, התהפכה פשוט 360 מעלות. אז הייתה להם ברבעון הראשון ירידה מהרבעון הרביעי השתקעת של בערך משהו כמו 130-140 אלף פחות בחשמליות טהורות משנה שעברה, כלומר מהרבעון האחרון עד לרבעון הראשון של 2024, אבל הייתה להם עלייה של 14% באפריל במסירות מחוץ לסין. עכשיו שאלתם מה היחס, מה הרשיו, מה שנקרא, בין המחירות של הפלאגין הייבריד. שנה שעברה 60% מהרכבים שלהם, הם מכרו יותר מ-3 מיליון, 1.6 מיליון רכבים חשמליים טהורים. שנה שעברה זה היה 60% רכבים חשמליים ו-40% רכבים פלאגין הייבריד למיניהם. עכשיו זה בדיוק ההפך. מתחילת השנה בדיוק ההפך. 40% רכבים חשמליים ו-60% פלאגין הייבריד. וכמובן כולנו התרגשנו מאוד מהשאומי. אני יכול להגיד לכם, אני תמיד מעדכן את המספרים האלה, אז את תתפסו אותי במילה כל הזמן, כי אני מתעדכן בהם ממה שאני קורא. אז השיאומי, יש להם עכשיו 88 או 90 אלף הזמנות, פעם דיברת לכם שזה 100 אלף, ולא טעיתי, כי זה היה דיווח, זה 90 אלף הזמנות משולמות. זה אנשים ששמו כסף, אוקיי? זה ההזמנות, מה שנקרא, פרי-אורדר של רכב, הפרי-אורדר הגדול ביותר בהיסטוריה של סין. אוקיי? בהיסטוריה של העולם זה הסייבר טראק עם 2 מיליון. אז זה 88 אלף או 90 אלף, תלוי, הזמנות רק בסין. אוקיי? יש אומרים, אגן, אני תמיד בודק את זה, שמייצרים רכב בדקה. אוקיי? יש הרבה התרגשות, יש הרבה ציפייה, אבל כמו כל רכב שאף פעם לא הוכיח את עצמו בעולם האמיתי, נראה מה יהיה. אני לא רוצה לשפוט אותו בשום מקום, לחיוב או לשלילה. זאת חברת טלפונים, כמו שאתם יודעים, כמו אפל, זאת חברת טלפונים וחברה של מוצרי חשמל. עכשיו, בין מוצרי חשמל לטלפונים ורכבים, זה שני עולמות שונים. אבל הנתונים והמחיר, אנחנו מדברים על גודל של מודל S, ביצועים של מודל 3 פריפורמנס אולי, תלוי באיזה דגם אתה לוקח, כמובן, לא כל הדגמים, ומחיר מטורף, פשוט מטורף, כמו אני ציינתי לכם את זה כמה פעמים, בין 29 אלף דולר אמריקאים, יש להם גם CEO מגניב, ליג'ון, אוקיי? בין 29, 30 אלף דולר, משהו כזה, ל-44 אלף דולר. עכשיו, הדווחים הם עצומים, אבל הם דווחים לפי התקינה הסינית, שהיא תקינה זויה ומטופשת. אז אפילו עם זה, אנחנו מדברים על הדווחים של בין 500 ל-650 קילומטר אמיתיים, real world, לא כמו שהם אומרים. אז זה רכב המרגש ביותר, הייתי אומר, שיצא השנה, עם הכי הרבה הזמנות. אוקיי, זהו העדכון, תודה שצפיתם.